מאות ילדים והוריהם לא החמיצו את ההזדמנות הנדירה הזאת בליל המדענים להבין ולגעת ולפזר את המסתורין שמסתתר מאחורי ברז המים. קל מאוד לפתוח את הברז ולראות את המים יוצאים החוצה, אבל באנו לכאן כדי להסביר את כל התהליך, מה קורה כדי שהמים האלה ייצאו ברגע שאנחנו פותחים את הברז. אם לישראל יש בעיית מים חמורה, הרי שבשחר המקורות ביצוע אחראים לפתרון. אנחנו מניחים קווים, אנחנו מבצעים את הקידוח, אנחנו עושים את הפיקוד ובקרה. כל ההולכה של המים מהרגע שהם יוצאים מבור הקידוח ועד שהם מגיעים לבית. אנשי שחר המקורות ביצוע הציבו בחצר אוניברסיטת בר אילן צינורות ענק. מאחוריי נמצא צינור 100 צול. 254 סנטימטר קוטר. משאבות עצומות ומקדחים שבשגרה מבקעים כמו חמאה את קרום כדור הארץ. מקדח המשמש לקידוח של עומק, עד לעומק של 1,500 מטר. יש פה ממברנות להתפלה שבעצם בעזרתה אנו מטפילים את המים. והישראלים לא נשארו אדישים. מששו בדקו מקרוב את מגוון הדרכים שיצרה שחר מקורות ביצוע. הילדים והאנשים מאוד מתפעלים מהאטרקציה, ובעצם כמו שאתם יכולים לראות, אנחנו משאר לתערוכה הזאת. שלום לכולם, ערב טוב. ואז אנחנו רואים... העניין בהם היה עצום. מחירי שחר מעניקו לסקרנים הרצאות על פתרונות מים. אם לפני שנים היו זורים עננים באזור הזה, התובנה היום היא שצריך להתמקד בעננות האורוגרפית שצומחת באזור הזה. העולמות קדושים היו עד אפס מקום. אנחנו סיימנו לעשות את המוביל הארצי החדש, שזה חיבור של מתקני ההתפלה למוביל הארצי. החברה הזאת בעצם כוללת בתוכה את כל חברות הביצוע שהיו למקורות לפני הרבה מאוד שנים. זה ציוד מכני כבד, זה כל יחידות הבינוי שהיו במרחבים של מקורות, וזה שירותים חשמליים מכניים שתמיד הייתה חברת בת של מקורות. תודה רבה לכם.